הבית הזה נותן מענה למאות ילדים. מאות ילדים. איפה הם יבואו מחר, מחרתיים? מה יהיה? צריכים להוריד את השמיים כדי שלילדים האלו יהיה בית, יהיה להם טיפול, יהיה להם פיזיותרפיה, יהיה להם ריפוי ועיסוק, יהיה להם חינוך מיוחד. 250 ילדים מגיל לידה, עשרות תינוקות, יש בית ספר, יש חטיבה עליונה. אם הילדים יישארו בבית זה פגיעה נפשית, פגיעה במשפחות שלהם.